עוד מעט נהיה כאן עם טקס שאני מאוד מאוד אוהב את הטקסים האלה שבהם מוכירים לשחקני עבר, במקרה הזה שחקן של קריית שמונה רפי לוגסי, אבא נהדר, סבא נהדר, ששיחק כאן המון המון עונות, ועוד מעט כאן יכבדו אותו, אבל קודם כל השחקנים עושים את הדרך למרכז המגרש. שני שוערים ליטאים בהרכב של שתי הקבוצות האלה, ברקוס מצד אחד, זובס מצד שני. מוטי, יש לנו גם קהל יפה פה בין שתי הצדדים, גם של הפועל תל אביב, גם של קריית שמונה. היא תהיה פה אווירה חמה, טובה. מקווה שאנחנו נראה גם שערים. נקווה, בוודאי שנקווה. בשביל זה הבאתי חלוץ כמוך. אבל יש במגרש גם שני חלוצים, אחד אוטשבולד שקבע 8 שערים, ושבירו שקבע 7 שערים. כן. תשמע, בתקופה כזאת, כמות כזאת, עכשיו אנחנו עם הטקס הזה של רפי לוגסי. בואו נשמע את הכרוז. עד לשנת 1983 רפי זוכר בהתרגשות את משחקו הראשון בבוגרים, עוד לפני גיוסו לצבא, כשעלה בהרכב בדרבי נגד ביתר עם מספר 15 על הגב. התחיל כמגן ששרף את הקווים, בישל לא מעט שערים וניחן במשחק ראש משובח. לימים עבר לשחק כבלם אחורי כשהוא יורש את החולצה מספר 5 של מי שהניג את הקבוצה דאז, מר יהודה אדרי זכרו לברכה. זכה לשחק עם אגדות הכדורגל של המועדון ולהתאמן תחת מאמנים ענקיים כמו אמציה לבקוביץ' זכרו לברכה, והיה שותף בכיר לעליית ליגה ואליפות ליגה א' צפון בעונת 1979-80. לוגסי איש משפחה למופת, נשוי לדינה, אב לשירלי, ראומה ואלעד, וסבא גאה לנועה ולתאומים שחר ורוני, כשנכדו משחק היום בקבוצת הילדים של המועדון. קהל, הרבה כבוד לרפי לוגסי. שוב אני אומר, אני מאוד אוהב את הטקסים האלה, כך נפרדים משחקני עבר, כך עשו לשיר פיינגמאום לפני חודש ימים בבלומפילד, לפני הדרבי התל אביבי. את האמת מוטי, אני מתרגש גם בשבילו, באמת, אני רואה אותו עם הנכדים, יפה מה שקריית שמונה עושה. מיד נקבל שוב את ההרכב של הפועל קריית שמונה לקראת המשחק הזה. ההרכב שמציב סלובודן דראפיץ', אין כזו טעות, דראפיץ' עם ברקוס בין הקורות, כהן, חבשי, בן שבת ומורגן בקו האחורי, אוף מייסטר ובראון, שני קשרים אחוריים כעד מתחת לחלוצים, שקר ודוס סנטוס עם הכנפיים של שבירו שרוצה להמריא כמו שעשה בשלי העונה שעברה ובתחילת העונה הזאת. שחקנים מציינים ממחלקת הנוער של קריית שמונה יעניקו את כדור המשחק הזה לשופט. השופט עידן לייבה, יחד עם העוזרים שלו טובל קולטונוף ואיגור שלניקוב. שופט הרביעי ומאץ' רוש רוש, שופטי עבר זיו אדלר ועומר ברבאירו. בואו נראה את ההרכב של הפועל תל אביב. זובס בין קורות השער, בקו האחורי 5 שחקנים, בולייביץ', קלטינס, ישראלוב, גוטלי וגורפינקל, כאשר גורפינקל ובולייביץ' משחקים על הקו, איליץ', קנציפולסקי, אייבנדר בקישור, גנר ואושבולד בחור. מחזור 23 בלבן קריית שמונה, באדום הפועל תל אביב. עידן לייבה מוכן,
הקהל מוכן, גם אתם בבית. אנחנו יוצאים לדרך עם המשחק ועם המחזור. רואי קהט עם נגיחה ראשונה. בראון, כהן. של חפשי. אופמייסטר. זיו מורגן. את העונה שעברה סלובודן דראפיץ' סיים עם 6 ניצחונות ושתי תוצאות תיקו. בליגה סיים את העונה במקום הראשון בפלייאוף התחתון. הצלחה מסחררת. כל אלה לא עזרו לו, והוא נפרד מאיזי שירצקי, או שאיזי שירצקי נפרד ממנו, עד יעבור זעם, והזעם הזה עבר אחרי 7 חודשים. דראפיץ' חוזר אל הקווים. גורפינקל. אושבולט מעבד, חוזר לאחר שהחמיץ את המשחק היחיד שלו בשבוע שעבר. אייבנדר היה קצת חולה השבוע, אבל הנה הוא בהרכב, מנסה להכניס כדור לגנם, זה לא הולך. בראון, כמו לא מדייק. שבירו. שקר. טובה שקר, למרות העונה הלא מוצלחת של קריית שמונה. בכללית הוא גם שחקן טוב, הוא שחקן ליגה מצוין, עושה הרבה הרבה, גם מבשל שערים, גם כובש. בינתיים קריית שמונה עם ההתלהבות גם עושה פה כמה טעויות. בינתיים יש שחקן פצוע של הפועל תל אביב, לבן עוצר את המשחק הזה. דן אייבנדר. בסיבוב הראשון דראפיץ' ניצח, אז הוא היה מאמן הפועל תל אביב. שתיים אחת מפנדל של אושבולט ועוד שער של דן אייבנדר. שבירו היה זה שהעלה את קריית שמונה ליתרון זמני. היה קצת חם, אוף מייסטר ראה את הכרטיס האדום. ישראל אוף. איליץ'. שאומרים שאיליץ' שהוא אחת הסיבות שגרמו לסלובודן דראפיץ' לעזוב את הפועל תל אביב, וגם המנהל המקצועי בוקסנבאום, קרואטי בן 23, בהופעת בחורה בכדורגל הישראלי. העונה הזאת עוד שחק בליגה הקרואטית 15 משחקים, עכשיו הוא חוזר לשחק אבל בכדורגל שלנו. שקר, נועם כהן, גורפינקל. חיים סילבס, כמו ידע ימים בקריית שמונה כמאמן הקבוצה. חפשי. אלברט קוס. חפשי. Thank you.
לומר שמאז ששתי הקבוצות האלה חזרו לליגת העל, מעולם הם לא היו במצב כל כך גרוע כמו בעונה הזאת. אצל קריית שמונה זוהי פריסה של 13 שנים בליגה הראשונה, אף פעם היא לא הייתה אחרי 22 מחזורים עם 17 נקודות ומתחת לקו האדום, וגם הפועל תל אביב שחזרה לפני 5 שנות מהליגה השנייה, גם היא לא הייתה במצב כזה של 21 נקודות במיקום שבו היא נמצאת. שקר! והכדור הזה בקורה אחרי הביתה של מורגן, זה נעדף לשקר, מחפש עכשיו את שבירו, מוצא את בראון, והפועל תל אביב יוצאת ממצב די מביך. איליץ' אופמייסטר, שקר, יואב אופמייסטר, בן שבת, חפצ'י, אופמייסטר, יופי של כדור שהולך לנועם כהן, שבירו מחכה לכדור, זה יהיה כדור קרן של קריית שמונה, שיהיה 6 דקות בשליטה ברורה של קריית שמונה. קריית שמונה נכנסה למשחק בפתיחה באמת בצורה טובה מאוד, היא הולכת קדימה, שולחת הרבה מאוד שחקנים, וראינו כבר בביתה של מורגן שפוגעת בעמוד השער. 6.5 דקות מהפתיחה, כדור הקרן של קריית שמונה, שקר ליד הכדור, כל השחקנים באדום של הפועל תל אביב בתוך הרחבה, הכדור של בן שבת לחוץ. תשמע, יותר מדי חופש הפועל תל אביב נותנת, במצב נייח לא יכול להיות שיבוא הבלם, הבלם בן שבת, בן שבת בעצם, ונוגח כדור ומשאירים אותו לבד במשחק הזה חשוב, במשחק שצריך להיות פה אחריות גדולה של שחקנים. בשלושה המפגשים האחרונים בין שתי הקבוצות האלה הפועל תל אביב ניצחה בשלושתם. כמה ניצחונות היה לדראפיץ' בשלושתם? דראפיץ', כשהוא ניצח בעונה הזאת את קריית שמונה, הפעם היחידה כמובן, שהיה בהפועל תל אביב, אז הוא אמר שזה היה קשה כמו לידת תאומים. עכשיו, אני לא יודע מה זה לידת תאומים, אבל אולי דראפיץ' יודע. ברדקוס, בן שבת, קצת מסתבך. מעניין איזה לידה תהיה פה. בסוף אני אגיד לך. ישראלוב, זה כדור חוץ של קריית שמונה. כהן. כהן השתלב טוב מאוד במשחק של קריית שמונה, שיחק העונה, החליץ רק משחק אחד, בחור שגדל במכבי תל אביב. תראה, ראינו את קריית שמונה גם בעונה שעברה, ואני לא מבין, יש לה שחקנים טובים על המגרש, אני לא יודע למה זה לא בא לידי ביטוי במהלך המשחקים. אבל דראפיץ' הכניס פה איזה משהו, איזה פלפל קטן, אש קטן, אתה יודע, הדליק פה משהו. זה הנפילה של אור ישראלוב. תשמע, 14 מחזורים ראשונים בהדרכתו של מנחם קורצקי, אחר כך 8 משחקים עם ניר ברקוביץ', כל אחד מהם סידר ניצחון אחד לקריית שמונה, ועכשיו העידן החדש של סלובודן דראפיץ', שאם נסיים את העונה, אז יש לו 3 משחקים עכשיו, ועוד 6 משחקים במסגרת הפלייאוף התחתון, שזה 9. לוס סנטוס. אין עבירה, יש סמואל בראון שמוצא את כהן, לא מוצא, מוצא את קורפינקל. עידן לייבר ראה את העבירה, אבל נתן את חוק היתרון כמו שצריך, ועשה את זה על הצד הטוב.
בשנה שעברה, שיואב תומר הוזק מספסל המחליפים של הפועל תל אביב, וקבע שני שערים בניצחון 2-0, אבל המשך לא התקלם מספיק טוב בפועל תל אביב, והעונה הוא עזב. יד חבשי. מי שיוצר את האווירה כאן בקריית שמונה הוא האוהדים של הפועל תל אביב. אתם רואים אותם ברקע, מניפים את הדגלים. הנה עכשיו דו סנטוס. יופי של כדור! איזו הזדמנות שיהיה. תשמע, אני מחייך, מפני שאתה יודע מה, זה נדיר שנותנים להגיע למצבים כאלה, ופה היה מצב לחתוך את הרשת. בעיטה חזקה, בלי כיוון, צריך להכניס את הכדור. ואתה יודע מה? זה החמצה ענקית ענקית. והפועל תל אביב צריכה לדאוג, מפני שכבר בדקות האלה קריית שמונה הגיע כבר לשני מצבים של שערים. סנטוס הגיע לקריית שמונה בחודש ינואר מקזחסטן, היה שם ארבע עונות, לפני כן שיחק בפורטוגל, ברזילאי, בן 29, בפעם הראשונה מקבל את חולצת ההרכב, וזה קורה לו אצל דראפיץ'. זאת אומרת, גם כשדראפיץ' היה בתאילנד, הוא ידע מה קורה בקריית שמונה, עובדה והוא בחר בו. תשמע, אמרנו שדראפיץ' לפני שבעה חודשים היה בפועל תל אביב, לפני חודשיים, ולפני שבעה חודשים היה בקריית שמונה, לפני חודשיים היה בפועל תל אביב, בין לבין, הוא הספיק גם להיות בתאילנד. גם בתאילנד? לא רע. הוא צריך לתת לי את המתכון. אנחנו יורדים על הדשא, אליך, שער אלי מלך. כן, אז כמו שדיווחנו בתחילת המשחק, סילבס פתח את המשחק הזה עם חמישה שחקנים בחלק האחורי, לא מרוצה מפתיחת המשחק, ועכשיו עובר לארבעה שחקנים, קלטינס יהיה מגן ימני ובולייביץ' שיעבור לקישור. תודה, סער. ואין אף אחד בהפועל תל אביב שיכול להגיד תודה לכדור הזה, שמגיע בכלל לשחקן של קריית שמונה. מתחילים התקפה עם יואב אופמייסטר. בן שבת, מורגן, איתי בן שבת, ברקוס, זהו סביב מורגן, תגידו לו מזל טוב, היום הזה הוא חוגג 100 משחקים בליגת העל. לא רע, בחור בן 23, גדל בטוברוק, היה מכבי חיפה, אבל נוער הוא כבר היה בקריית שמונה. ואני יכול להגיד שהוא מגן טוב. קלטינס עם כדור החוץ. ראון זו של אושבולט, לא מדויק. מורגן מגיע, סעוד אנדראפיש סיכם את נאב בקריית שמונה לשנה וחצי עד תום העונה הבאה, אבל זאת בתנאי שאיזי שירצקי לא עוזב את המועדון, ואם איזי עוזב בתום העונה הזאת, אז החוזה בטל ומבוטל. אז אני חושב שיש לו ביטחון, מפני ששירצקי לא יעזב.
אל תהיה בטוח. אני בטוח. אל תהיה גם בטוח. גם אם שירצקי ילך לנוח קצת, כן. אז יש לו, אתה יודע, מסביבו את, את מה שצריך. וכמובן שהשאלה של הנכד שירצקי עולה באוויר, אז אני יכול להגיד לכם שבין איזי לבין סלובודן דרופיץ' לא הוזכר השם של אריאל שירצקי אפילו פעם אחת לאורך כל המסע ומתן, כי אני יודע שזה מטריד ואני יודע שיש לי חשושים, לא היה ולא נברא. השם שירצקי לא הוזכר בשיחה בין איזי לבין סלובודן. גנם, יחד עם בן שבת, זה נשאר אצל גנם, לאוסבולט, איזה גול! אוסבולט כובש, הפועל תל אביב עולה ליתרון בביתה הראשונה שלה לעבר המסגרת של הפועל קריית שמונה. כל המחמאות למבשל גנם, והביצוע, הוא יודע לסיים, הוא חיית רחבה, אוסבולט כובש. מלך השערים של הפועל תל אביב עם שער מספר 9 שלו, ואם תרצו בכל המסגרות 11 שערים לאלן אושברט. תשמע, פה אנחנו רואים את גנם עם כוח, הולך, מרים את הראש, מה שקריית שמונה לא עשתה לפני כמה דקות שהם היו מול השער. רואה את אושברט, נוטל לו את הכדור, ואושברט עם בעיטה חדה, חזקה, עושה את ה-1-0. בישול שני בעונה הזאת של קייס גנם, אבל איזה בישול נהדר, או בואו נאמר איזה בישול משמעותי של הגבר הזה לחבר שלו ולחוד, לאושבולט. 1-0 להפועל תל אביב, וזה בטח מרגיע את כל אלה שלא הפסיקו השבוע לומר 0-0, יהיה 0-0, יהיה 0-0, לא יהיה 0-0. קריית שמונה היא הקבוצה היחידה בליגה שלא היה ב-0-0, וגם היום לא יהיה ב-0-0, וזה כבר שנה ככה, 32 משחקים רצופים, בלי 0-0 לקריית שמונה. תשמע, התוצאה הייתה כבר יכולה להיות 2-3, שלושה שערים יכלו להיות פה, גם קריית שמונה, גם הפועל תל אביב, אבל יש לנו משחק תוסס, טוב, מצד לצד. קריית שמונה שלטה יותר בפתיחת המשחק, התקפה מפתיעה של הפועל תל אביב ושער נפלא. אוף מייסטר כהן שקר במיעוץ שלו על הקו כדי לקבל מכהן, אבל כהן הולך על ביתה שמסדרת כדור קל לזובס. עכשיו הכל על הגב של זובס. מה אמרת לי, המפתחות אצלו? נקי. המפתחות אצלו, כמו שאתה אומר מוטי, ובאמת, בוא נראה באמת אם היום הוא מביא את הנקודות. דבר אחד ברור, אז שחיים סילבס הגיע לכאן להפועל תל אביב, משהו התייצב בהגנה של הפועל תל אביב, לפחות מבחינת מספרים, לגבי ההתקפה. לא, זה לא קרה. שלוש פעמים 0-0 בארבעת המחזורים האחרונים, והמשחק הנוסף היה 1-1. כאן ציפולסקי. זובס. הוא הבלם האחורי כרגע של הפועל תל אביב. דרפיץ' לא ציפה אחרי הפתיחה מה שדרפיץ' ראה. הוא ראה בעצם שהקבוצה שלו יותר טובה מהפועל תל אביב, אבל אין, אתה יודע מה, אין מצב שכשאתה מחמיץ אתה יכול גם לספוג. גוטליב הוא איש שצריך לעמוד ולהרגיע את קריית שמונה
במשחקים שנותרו לה, שלושה משחקים מעבר למשחק הזה. ועוד כמובן פלייאוף תחתון. אופמייסטר, קהט, שבירו, לא טוב, לא מדויק, מולייביץ' מגיע אל הכדור, אייבנדר, גורפינקל, אושבולט מקבל, יחד איתו חבצ'י, גורפינקל, אייבנדר היה פנוי, מורגן עכשיו מרחיק את זה, וזה יהיה כדור קרן. אנרגיה קיבל הקהל הזה. אתה יודע מה זה לבוא במשחק הזה חשוב ולהוביל פה 1-0 אחרי טיול גדול מאוד של הקהל, אין סיבה שהוא לא יחגוג, אבל זה פתיחת משחק. רק כדור קרן של הפועל תל אביב, בולייביץ' ליד הכדור, חמישה אדומים בתוך הרחבה הלבנה של קריית שמונה, אף אחד מהם לא מגיע לכדור. אתה יודע מה זה לבוא מהחופים הקסומים של תאילנד לקריית שמונה ולספוג על ההתחלה? איי איי איי, לא נעים. טוב שהוא לא שומע. מה, אתה רוצה לשבור אותו? חלילה, חלילה. כהן ראום מוריד זה לאופמייסטר שטועה, והכדור הזה אצל בולייביץ' שבועד, עוד כדור קרן של הפועל תל אביב. אם ראינו רבע שעה ראשונה בשליטה של הפועל קריית שמונה או בהגעה למצבי הפקעה, הנה מאז השער זוהי הפועל תל אביב שלוקחת שליטה ובעלות על המשחק הזה. היא עושה נכון, קריית שמונה מצופפת בהגנה, השחקנים של הפועל באים מ-20 מטר, בועטים מבחוץ, לא צריכים להתגנף פנימה. איליץ' עם כדור הקרן של הפועל תל אביב, שוב איליץ', יציאה טובה של ברקוס. אושבולט, אופמייסטר, מורגן, יש כאן יד יד אבל יד צמודה ליברה ולא שרק, אני חושב גם בצדק. מורגן עם כדור החוץ. כן כן, חם בקריית שמונה. באנו עם מעילים, תראה את הבחורים האלה. זה אתה הפלת אותי, מה? באנו, אתה הפלת אותי. יהיה קר, יהיה קר. בערב, בערב אתה תרגיש את זה. עדיין קריית שמונה חוששת מלהרגיש את ההתקפה הזאת שמתחילה אצל אייבנדר, נמשכת אצל אושבולט, עכשיו הולכת לאגף לגורפינקל, קייס גאנם מבקש את הכדור, קייס גאנם לא מגיע, ברטוס מגיע, עודף וכמעט, כמעט רואה את הרשת שלו זזה פעם נוספת. נשמע פה את תל אביב יצא בנס מהמצב הזה. קריית שמונה יצא בנס. סליחה, קריית שמונה, ההגבהה פנטסטית, בעיטה גם כן מצוינת, אבל הכדור פוגע בשחקן ויוצא החוצה.
איליץ' יגביה את כדור הקרן. קרואטי הצעיר שעורך היום את הפרמיירה שלו בפועל תל אביב. והנה אור ישראלוב מקבל את הכדור אבל מופתע בעצמו. שמת לב, הוא לא הכניס את הרגל נכון. כן. אם הוא פוגע עם הפס, הוא רצה טוב. עם הפס, אם הוא רק נוגע, כדור בפנים. הנה, תחזור ונראה את זה. תראה אם הוא נוגע עכשיו עם הפס, שים לב. פספס את הכדור הזה. תשמע, כדור של שער בטוח. אז נראה את זה. כן, נראה את זה בסוף בפספוסים. זה לא יעזור כבר. שיר, תשמע, מבין 62 הקבוצות הראשונות בכדורגל הישראלי, יש קבוצה אחת שלא ניצחה בבית. איך קוראים לה? קריית שמונה? כן. הפועל קריית שמונה. אין בליגה הלאומית ולא בליגה א' קבוצות שלא ניצחו בבית, רק קריית שמונה לא ניצחה. כהת יכול אולי לסדר את הדבר הזה, את הנתון הזה. כהן עכשיו עם ההגבהה, נספרת! סובס פעם אחת, סובס פעם שנייה, ועכשיו הפועל תל אביב יוצאת ממצב ממש לא נעים, והיא צריכה להגיד תודה למי שהמציא את סובס והחזיר אותו לכדורגל הישראלי. וואו. תשמע, מתח את עבריו וחילץ את המצב הלא נעים הזה. התקפה פנטסטית של קריית שמונה, איזה מספרת, איזה מספרת של חלוץ גדול שבירו. תראה פה מה שהולך. רק נגיעה הייתה פה חסרה, אתה יודע, שהכדור ייכנס פנימה, אבל השוער זובס, בדיוק מה שדיברנו, מוטי, אם הוא תופס יום כזה כמו שאנחנו רואים עכשיו, חבל. משחק חמישי של זובס, הפועל תל אביב, ספק שער אחד בלבד, השער מול מכבי בני ריינה. זה לא רק ההצלה שלו. מקוסטה, ממר קוסטה, כן. זה לא רק ההצלה שלו. הוא הפריע לאחד השערים היפים שיכולים להיות בליגה. ראית שזה עבר כדורגל פורטוגלי, כדורגל טורקי, כדורגל פולני, דני, קפוצאי, כמובן ליטאי, היה בבני יהודה, הפועל תל אביב. עד עכשיו, שוב, אני מדגיש, משחק חמישי, ספג שער אחד, בתיקו אחד מול מכבי בני ריינה, במשחק שהיה באצטדיון בפתח תקווה. רון שעין, אנחנו איתך. כן, אז כמעט חזינו כאן בשער העונה, וגם בספסל של קריית שמונה מרגישים את זה. האמת שדראפיץ' לאורך כל המשחק הזה די רגוע, מנסה להתרשם כמעט ולא מהיר, אבל הצוות שלו, עוזרי המאמן, פשוט בטירוף כאן, ומאז השער לא מפסיקים להלהיב את הקבוצה, אומרים להם לדחוף קדימה, לנסות לייצר מומנטום ולהשוות. שער העונה, רון, אתה כנתניאתי, שכחת את תואמסי משבוע שעבר מה שהוא עשה? לא, נלחם על שער העונה. נלחם. אני מתקן אותו. אוקיי. רון, זה בסדר, יש פה, נמצא עורך דין פיינגנבאום, אם משהו תצטרך, הוא מייצג אותך. אבל תשמע, אנחנו רואים את המשחק, קריית שמונה הגיעה למצבים הרבה יותר טובים, מה שהפועל תל אביב. המשחק הוא צעיר, סוגרים 29 דקות בלבד. אדי גוטליב, גנם, אייבנדר, נועם כהן, אופמייסטר, חפשי, ברטקוס. מוטי, מה שקורה בכלל עכשיו במשחק, בוא לא נשכח, הפועל תל אביב מובילה 1-0, מצד שני, שער נוסף יכול לגמור פה את המשחק. הנה אייבנדר, הנה גנם, גנם בועט! כדור קרן של הפועל תל אביב. לזה התכוונתי. לא, תשמע, זה מצבים ליד שני השערים, יופי של מצבים. אבל פה, אתה יודע, להפועל תל אביב זה אם היא מפקיעה שער שני, סיכוי גדול שהמשחק נגמר. תשמע, בסוף יוצא שהתוצאה 1-0 רק מקפחת את המשחק הזה. ברור. כי בהחלט יכולנו לראות שערים נוספים. קצב נהדר, מצבי ההפקעה טובים, נוחים, קצת חסר ריכוז. אנחנו עם כדור קרן של הפועל תל אביב. ברטקוס, איליץ' נותן לכדור לצאת, והפועל תל אביב מרוויחה עוד כדור קרן.
איזה כיף של משחק משני הצדדים, מצבים, הרבה מאוד מצבים. ככה פותחים מחזור עם הזדמנויות ליד שני השערים. שבירו לא משתלט, כאן ציפולסקי מקבל, אבל יש טענה לנגיעת יד והכדור יהיה של קריית שמונה. אנחנו נראה את זה. הזווית לא נוחה, אבל לייבי הייתה זווית נהדרת. לייבי היה קרוב. חפצ'י. נועם כהן. אושבולט מולו. אושבולט כל הזמן עושה תנועה. אורפינקל, חפצ'י, ממגן אחד לבלם שמעבר. קהט, כהן, אופמייסטר. בן שבת. חפשי. בראון, כהן, שקר. בראון, וזה נגמר. איליץ'. עוד מעט אני אבקש ממך שיהיה קצת התרשמות מהקרואטי איליץ' בהופעת הבכורה שלו בכדורגל הישראלי. מה אפשר, עד כמה הוא יכול לעזור לפועל תל אביב? אבל בוא נחכה עוד קצת, בוא נהיה עם שקר, כדור הרוחב שלו, מוצא את גוטליב, וכהן בועט, לא טוב, לא טוב, לא מדויק. צריך לדבר על האיש הזה, אושבולט, שאם לוקחים גם את ההופעות שלו בהפועל חיפה וגם בהפועל תל אביב, אז המספרים שלו נהדרים. כן. 50 משחקים, כן. היום 50 משחקים, 20 שערים. אני מסכים איתך, ורציתי לדבר על זה. אני חושב שהוא שחקן, אולי לא ממדרגה הראשונה, שאתה רואה איזה קונצים, איזה תרגילים, הוא תכליתי. הוא מקבל כדור, הוא נותן עם ביתה מלאה, ומחפש את השער, וזה בא לו. מה שראינו פה לפני כן את קריית שמונה כשהחלוץ הגיע ונתן את הפס במקום לבעוט כמו שאושבולט. סלובני שסיים את דובז'לה קיווה להשתלב בבורוסיה דורטמונד בבונדסליגה, זה היה גדול עליו, ואז הוא התחיל קצת לטייל, היה בלוקומוטיב פלובדיב הבולגרי, היה בסלובן ברטיסלאבה, הגיע לפועל חיפה, חזר לסלובניה, ואז הוא זק להפועל תל אביב, עסקה נהדרת של הפועל תל אביב. 9 שערי ליגה. תשמע, ובאיזה עונה אנחנו מדברים? כן. בעונה בינונית מאוד, מתחת לבינונית, ושחקן נותן את הכמות הזאת של השערים, 9 שערים. בראון. דוס סנטוס. דן לייבי נותן למשחק הזה לזרום, וזה בסדר, הוא עושה את זה נכון, הוא קרוב לאירועים. מורגן. דו סנטוס. שלה מהבית, בבית, וקבוצה כזאת לא מצליחה לנצח אף משחק. אולי שצריכים בקריית ארבע, לא בקריית שמונה, לא יודע. תגיד את הארבע, אבל האמיתי שלך. אוקיי. סלובו, סלובו. עשה 3.5 אימונים.
ג'ורג' שהגיע למשחק הזה, דווקא הזדמן לו הפועל תל אביב, הוא לא חשב לרגע, איך הוא אמר במסיבת עיתונאים, אולי חיכיתי לטלפון הזה. כן, הוא חיכה לזה. ועוד אני מאמין שהוא יעשה את מה שצריך. יש לו עוד מספיק זמן. רוצים להזכיר לכם שהערב הזה, 10 דקות לפני השעה 5, ברייטון מארחת את פולאם. אתם יודעים מי משחק בפולאם. מי כבש בפולאם בשבוע שעבר. אתה יודע, גם כובש השער רושבול היה במסיבת עיתונאים של הפועל תל אביב לקראת המשחק הזה. תראה רגע, אני חושב שבאמת תראה איך הפועל תל אביב מדלגת למקום העשירי, אבל יותר מזה, היא מתרחקת 7 נקודות מהקו האדום. אגב, זה זמני, כי אם נס ציונה תנצח, אז היא שוב תישאר במצב של 4 נקודות מהקו האדום. אני לא יודע כמה מכבי ריינה תעשה מול מכבי נתניה, אבל כרגע היא במרחק 7 נקודות מהקו האדום. ואם זה נשאר ככה עם השבע פער, אין ספק שהיא עושה את זה ובגדול. בעצם היא משוחררת, היא יכולה לשחק. אנחנו יודעים שבפלי אוף לא כולם יכולות לנצח. אחת מנצחת, השנייה מפסידה. 7 נקודות זה פער גדול. תשמע, סילבס גם כן, 5 משחקים הוא בהפועל תל אביב. סילבס, 5 משחקים, 5 תיקו. ואם הוא מנצח את המשחק הזה, אתה מדביק את הניצחון הזה, אז הוא עושה שם דבר... אז הוא יהיה מאמן שלא יפסיד בהפועל תל אביב. יכול להיות שהוא יבחר למאמן העונה גם. אל תתחיל, אל תתחיל! מה אתה יכול לדעת? אל תתחיל. אתה יכול לדעת? כי את מנסה להגיע לכדור הזה, וזה יוצא לחוץ, וזה יש להפועל תל אביב. מה, אושבולט היה במסיבת עיתונאים לקראת המשחק הזה, אז שאלו אותו לקראת המפגש מול דראפיץ'. אז הוא אמר, יהיה נחמד לראות את דראפיץ', אבל במשחק הזה לא נוכל להיות חברים. אנחנו צריכים ניצחון שירגיע את כולם. מגיע לנו טופ סיקס. יפה. לא יודע, אולי הפועל תל אביב, אם היא יכרה את הרכבת או לא, הפועל לירושלים כרגע במקום השישי בטבלה, וזה קצת מרחק, כשבנק הנקודות להפועל תל אביב שערו 9 נקודות בלבד אחרי המשחק הזה. אבל כרגע היתרון שלה. חפשי. יואב אופמייסטר אל בן שבת, רואה את מורגן באגף השמאלי, בולייביץ' נמצא ביניהם, אז מחליט בן שבת שהוא לא יסתכן. בראון, אופמייסטר, חפשי, נועם כהן, שקר, כהן, קהת, בראון, שקר, יופי של כדור, דו סנטוס עולה, זובס בין הקורות. ראשון במשחק הזה הולך לבולייביץ'. בוא נראה. משחק רביעי של אלכסנדר בולייביץ' המונטנגרי. להפועל תל אביב, סטנדרט ליאז' הבלגית.
הפועל תל אביב עם מצוקה בעמדת המגן הימני בעונה הזאת. בן ביטון פצוע, דוראלו שבוע לא חש בטוב, ואז בוליאביץ' משחק על הקו הזה. קיאט, מורגן, דו סנטוס, קיאט, אופמייסטר, חפשי. ארבע דקות לתוספת של המחצית הראשונה, 1-0 להפועל תל אביב. כהן מגיע לפני גורפינקל, שולח את זה לשקר, אבל עבודה נהדרת. וגגנם עכשיו, אושבולט עושה קדימה, אושבולט עכשיו בנבדל, אבל עדיין לא מקבל את הכדור, גנן. מייסטר, קהט, פועל תל אביב סוגרת עם הרבה מאוד שחקנים בחלק האחורי. קריית שמונה שולחת הרבה שחקנים קדימה. הפועל תל אביב צריכה לצאת עם כמה שחקנים ולא לתת לקריית שמונה לנהל את המשחק. איזה כוח, איזה כוח. יש עבירה על בוליאביץ', כדור של הפועל תל אביב. כמו שאמרנו על הפועל קריית שמונה שהיא קבוצת הבית הגרועה ביותר, צריך כמובן לומר שהפועל תל אביב היא קבוצת החוץ הגרועה ביותר בליגה. גורפינקל ליד הכדור, דקה וחצי לתוספת. שים לב, בוליאביץ' שפתח את המשחק באגף ימין ועושה את הקו, עכשיו הוא משחק חופשי על המגרש. של גורפינקל ללא כתובת אמיתית, בן שבת מרחיק פעם אחת, זה מגיע לבוליאביץ', חפשי. קלטינס. אייבנדר. בוליאביץ'. משאיר את שקר מאחור, אופמייסטר מולו, עדיין בוליאביץ', גם משאיר את אופמייסטר מאחור. לא סנטוס. כמו שאמרת, אושבולט לא צריך יותר ממצב בשביל לעשות שער. החלטי, מכניס רגל כמו שצריך, בפשטות, בלי קונצים. והיה בידיים של הפועל חיפה והיא נתרה עליו. עד שמביאים חלוץ, קשה מאוד להשיג חלוצים. גורפינקל!
אושבולט. דקה טיים של תוספת למחצית הזאת. מחצית בהחלט טובה. כדורגל דו צדדי. עם רצון של שתי הקבוצות, לא כמו שכולם חשבו, לסיים את המשחק הזה בטייקו, ללקט נקודה וללכת הביתה. לא, שתיהן מחפשות לנצח. חפשי, ברטקוס, הליטאי שנכנע כאן מול הליטאי שלא נכנע כאן. ושיהיה, מבחינתי, אתה יכול להתחיל לסכם. אין, קריית שמונה בעצם פותחת את המשחק, יוצא מן הכלל, מגיעה לשניים, שלושה מצבים אידיאליים לעשות שער, לא עושה את זה. הפועל תל אביב בחצי מצב עושה 1-0 עם שער נפלא של אושבול. אנחנו רואים פה כדורגל באמת תוסס, טוב, מעניין, המשחק עוד לא נגמר. גנב. חפשי. קהת, אולי להתקפה האחרונה של הפועל קריית שמונה במחצית הזאת, דו סנטוס, קהת, הזמן נוזל, 15 שניות, חפשי, גם הוא רגוע ושקט, כאילו יש עוד שעה של משחק, שקר, קהת, כהן, בראון, קהת, תמה התוספת, ובכל זאת מורגן אולי יכול לעשות משהו במשחק המאה שלו? לא. טוב, אז תמה לה המחצית הראשונה, הפועל תל אביב, בזכות אושבולט, יורדת להפסקה, וגם בזכות האיש הזה שמבשל לאושבולט, קייס גנם, את השער בדקה ה-16. החוץ של האדומים. אייבנדר מכניס כדור פנימה, בוליאביץ' לא מגיע. כדור החוץ של קלטינס. סער אלי מלך, אנחנו איתך. כן, קודם נעדכן שיש בעיית ור, בעיית תקשורת בוור. כרגע אין תקשורת בין השופטים לבין הוור, ואם יהיו דברים שצריכים להתייעץ לגביהם, כרגע לא יהיה מי להתייעץ. נעדכן ברגע שזה יחזור. ולגבי הפועל תל אביב, חיים סילבס מרוצה מהתוצאה, לא כל כך מרוצה מהיכולת, מנסה לעשות התאמות בעיקר באגף השמאלי של הקבוצה, כדי שקריית שמונה תגיע פחות למצבים. שר, בדיוק על העניין הזה שאתה אומר שהוא לא מרוצה ממה שהוא רואה, אני רואה שלושה משחקני הפועל תל אביב ליד דגל הקרן, עורכים תרגילי חימום, זה רמז? או שהוא סתם רוצה שהם יהיו מוכנים? כרגע זה מה שהוא רוצה, הוא רוצה שהם יהיו מוכנים, אבל אני מעריך שלא לפני הדקה ה-60 אנחנו נראה חילוף ראשון בהפועל תל אביב, אלא אם יהיו פציעות. שר אלימלך, תודה רבה לך, אנחנו עם כדור חוץ של קריית שמונה. איתי בן שבת, רואה את זיו מורגן, הכדור הולך למורגן. יש לו את השטח כדי להגיע לחלק המגרש של הפועל תל אביב. Yeah.
בן שבת. שבירו אחורני, בראון מגיע. כהן, אדי גוטליב, עד חפשי. אין שיקה של עידן לייבה. ראיתי מכאן עבירה שבוצע על קייס גנם, שנשאר בינתיים על הדשא. יש שם החטיפה שעלולה לעלות ביוקר להפועל תל אביב. הכדור הולך למורגן כעד, לא, זה לא מסירה לא טובה של מורגן. עכשיו אפשר אולי לטפל בקייס גנם על העבירה שכן בוצעה עליו ולא הייתה שריקה של ליבה. אני חושב שלייבה טעה, היה חייב לשרוק, הייתה פה כניסה לכיוון הרגל, ואם הוא כבר לא שרק, אז הוא לא מפסיק את המשחק בגלל שזה לא פגיעת ראש. זאת הסיבה שהוא נתן למשחק להמשיך. אוקיי, אנחנו רוצים לבחור את השחקן המנצח של אלקטרה. ייכנסו לאפליקציה של ספורט אחת, תוכלו לזכות בפרסים. איזו הצלה! עוברים למזגן ירוק של אלקטרה ומצילים את הכדור. מה אתם יותר, רונלדו או מסי? עדיין חוקרים את הדיירים? תתקדמו לוויצ'ק. הספשיילים של בי בי בי, קלאסיקה בשריקת הפתיחה. אנחנו ננצל את הזמן כדי להיות איתך, שר אלי מלך. יש עדכון לגבי עבר? כן, העדכון לגבי עבר שהוא סודר. זאת אומרת שאם יהיה איזה מצב שמצריך את ההתערבות של עבר, אז לייבה יוכל לקבל את ההתערבות מחדר עבר. וזהו, זה המצב כרגע. תודה רבה. תודה, תודה. גם אם יוצא כדי לקבל טיפול. מרטינז, אחורנית, בן שבת, חפשי. מורגן. מרטינז, שוב אל מורגן. ציפולסקי לוחץ. בן שבת, חפצ'י. מרטינז בא כדי לקבל. שקר. כהן, ארבעה שחקנים בלבן בתוך הרחבה של הפועל תל אביב, לא מגיעים לכדור הזה. עוד חילוב בקריית שמונה. אם זה נכנס, כהן יוצא. מוזי מגיע לקריית שמונה מנוף הגליל, אז ירידה אחת יש לו בשנה שעברה, הוא בטח לא רוצה עוד אחת. בכל זאת הוא בא מבית האולפנה של מכבי חיפה, היה שם עם נחמני ופוטגוריאנו ונאור יפרח. אורפי
פינקל עם כדור החוץ. קיאט. מוזי מגיע אל הכדור. אל הרחבה. מורגן. שפירו. מורגן. קהט. בן שבת. מורגן. איתי בן שבת. בן שבת אל מורגן. שתי הקבוצות האלה סיימו את העונה שעברה בדיוק 50 נקודות. העניין הוא שהפועל תל אביב עשה את זה ב-36 משחקים, בקריית שמונה ב-30 משחקים. טוב, היה לה את רפיץ' בקריית שמונה. קייס גלם מקבל, איתי שבת, בן שבת יחד איתו. עכשיו הוא בודק מה המצב של אושבולט. בינתיים ההגנה של קריית שמונה מסתדרת, החיים של גנם קשים, הוא משיג כדור קרן למרות המחאות האלה של פרטקוס. תירגע, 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 אומר לו עידן לייבה. ברגע ששופט מחליט הוא לא ישנה את זה, מה אתה נדחף? קרן של הפועל תל אביב. מוזי היה שם כדי להרחיק. יש פגיעה, יש סימון של הכוון ויש כרטיס צהוב לשבירו. מוטי, אם אני אגיד לך שזה, אתה יודע מה צהוב זה, עוד טוב פגיעה ללא כדור מאחור, שים לב עכשיו בריצה מאחור עכשיו, שים לב. טוב, קודם כל פגיעה עם הכתף, נכון? אבל מה שאתה רואה ואנחנו רואים גם עבר רואה, ואם צריך אדום אז תבוא התערבות, ואם עבר החליט שלא אז זאת עבירה שאפשר להסתפק בצהוב. ואני מופתע מאוד, שחקן כמו שביר לא צריך לעשות את זה. הוא לא בתקופה טובה, אתה יודע, הוא פתח את העונה מצוין, אבל באיזשהו מקום יש לו מעצור בקנה, וקבע שער אחד בלבד ב-2023. או, אני רואה ששבירו מאבד את זה. חבל, לא מתאים, לא מתאים. שבירו יש שבעה שערים העונה הזאת, אחד מהם לרשת של הפועל תל אביב. תשמע, דפריץ' צריך לקרוא לשבירו לקו, הכל לאורך, לרוחב המגרש, שיבוא ויסביר לו, רד מזה, להשאיר אותו עם 10 שחקנים. קייס גנם, חותך. מפיל את עצמו, לבן נותן למשחק הזה להמשיך כמו שצריך. עכשיו רואי קיאט, שבירו מחכה לכדור הזה, אבל רואי קיאט הולך מצד לצד אל מוזי. בולייביץ' מנסה לבלום את מוזי, כדור אל הרחבה, לא טוב.
גולפינקל הרחיק. מרטינס. בן שבת. סבאי. קהת. או, יש שם כרטיס צהוב לאושבול. לא יכול להיות שזה לא צהוב. לא יכול להיות. מה זה? שמה, מרשים לעצמם לעשות דברים. זה בלונה פארק עושים כאלה דברים, מה זה? רואי קהת צודק. אושבולט היה צריך לראות צהוב. ועידן לייבק כאן טעה. בדיוק כמו שהוא נתן, כמובן, לשבירו. אותו דבר. בוליאביץ', איליץ'. זה חוזר לאיליץ'. אייבנדר. עכשיו הוא חיפש את בוליאביץ', לא מצא מורגן. קהת. קנציפולסקי. גולפינקל. אור ישראלוב. אל זובס. קייס גאנם מקבל את הכדור. ומאבד. בן שבת. מוזי. איליץ' גמר נראה לי מעביר. מרטינס, אל בראון. הקפטן של קריית שמונה חותך, חיפש את שבירו, זה חוזר לשבירו. סבאי, שבירו. זובס. אנחנו בוחרים היום הזה את השחקן המנצח של המחזור באפליקציה של ספורט אחת. יש לנו פרסים. קחו את החלומות שלכם ברצינות. על צ'ולר שחר. אתה מורחק 3 ימים לטורקיה. לך תחזור עם שיער. השתלת שיער אצל הילד גייר. כוכבית 2127. שופרסל מציעה הלוואה לכולם. גם ללא תפיסת מסגרת אשראי. כוכבית 5083. רוטשאין, חילוף. טוב, כן, אז, נכון, נכון, אז רוצים כאן רענון, ידין לוגסי נכנס, מוחמד שקר יוצא, מה שאומר שסמואל בראון עולה מדרגה אחת למעלה במערך, לצידו של רועי קהת. מאז הסיפור עם רועי קהת, מאז הצהוב פה שלא נשלף כאן להפועל תל אביב, הרבה עצבים על הספסל, הדמות הרגועה ביותר היא דראפיץ', אבל כאן הספסל זועם על לייבה, רצו את הצהוב, עכשיו רוצים גם שישים לב לבזבוזי הזמן, ושיחזיר את זה גם בתוספת. תודה רון. בפעם ה-18 נכנס ידין לוגסי כמחליף בקריית שמונה. אין אף שחקן בליגה שנכנס כמחליף יותר ממנו. סער, חילופים גם בפועל תל אביב. כן, אז רן בנימין נכנס במקומו של איליץ'. דיווחנו לכם שזה משחק ראשון של איליץ' מאז שהגיע להפועל תל אביב. קצת מתח את השריר, סימן שהוא רוצה להתחלף. רן בנימין במקומו במרכז השדה. תודה סער, הנה לוגסי. עיבוד ראשון שלו. בכלל, בכל מה שקשור לעיבודי כדור אצל קריית שמונה, הסיפור הוא לא נעים. הקבוצה הזאת מאבדת הכי הרבה כדורים בליגה. דראפיץ' אבל עושה את החילופים, והרבה חילופים.
אחת הסיבות שהוא רוצה לחזור למשחק. שבירו מקבל כדור רוחב, עכשיו לוגסי מגיע, מכין את עצמו לביתה וזובס במקום, אבל היה נבדל. מאוד מאוד דומיננטי הקהל של הפועל תל אביב במשחק הזה. יש על מה להיות. לא סתם עושים איזה 350 קילומטר ארוך וחזור, אלא כדי לדחוף את הקבוצה של חבולייביץ'. משאיר את זה לאייבנדר. איתי בן שבת, אל ברדקוס. יד יד של קייס גנם לא נעלמה מעינו של עידן לבה, וקריית שמונה יוצאת לעוד משימת כיבוש. מתחיל אצל מורגן, נמשך אצל מרטינס. מורגן, איתי בן שבת, חפשי. סיום העונה הסדירה לפני החלוקה לפלייאוף עליון ופלייאוף תחתון, מצפים לקריית שמונה שני משחקי חוץ ומשחק ביתי אחד. לא שהבית זה משמעותי לקריית שמונה, כי כבר הבנתם שהיא לא ניצחה בעונה הזאת, היא מדורגת אחרונה בטבלת משחקי הבית. היא צריכה לשחק בסכנין ובבאר שבע, זה אלה הם שני משחקי החוץ שלה. בבית היא מחכה למכבי נתניה. לעומת זאת להפועל תל אביב שני משחקי בית מול אשדוד ומול מכבי חיפה במחזור שינעל, במשחק שינעל את הליגה הסדירה, ויציאה למשחק חוץ אחד באשדוד. בביתר ירושלים, בביתר ירושלים, בטדי. שזה תמיד חם ותמיד מעניין ותמיד מרתק. מרטינס. ישראל לא מנקה את הרחבה. שני שחקנים על הדשא, אחד בלבן, אחד באדום. עידן לייבן נותן למשחק הזה להמשיך. ועכשיו מורה על כדור קרן, ויאפשר בטח טיפול בבראון מקריית שמונה. ומאושבולד, באושבולד, מהפועל תל אביב. עוד שלוש תוצאות 0-0 מתוך ארבעת המשחקים האחרונים, עדיין הפועל תל אביב עם ההגנה הגרועה בליגה אחרי ביתר ירושלים. סלובודן מסתובב על הקו, ממש, אתה יודע מה, הוא כבר לא יודע מה לעשות, עשה פה כמה חילופים טובים, מנסה לעברר בחלק הקדמי, שולח הרבה מאוד שחקנים קדימה, אבל אנחנו לא רואים שקריית שמונה יכולה, איך אומרים, לפתוח את הגנת הפועל תל אביב, שמשחקת מצוין. נשים בין המאמנים, רגע, יש נגיעת יד, הכדור של קריית שמונה. המפגשים בין המאמנים, דווקא סלובו מנצח את חיים סילבס,
8 פעמים מתוך 12 מפגשים. אבל היום סילבס הוא זה שמחייך. סילבס הוא זה שקרוב ללקט 3 נקודות כל כך חשובות. רוגסי. מיד אחרינו, כאן בחבילת הערוצים של ספורט אחת, אנחנו עם מכבי פני ריינה מול מכבי נתניה, משחק שיהיה בנוף הגליל, אנחנו נהיה עם שידור השיר מהמשחק הזה. נתניה נפרדה מבן אילם כשהייתה מועמדת רצינית לירידה, והנה עכשיו היא מועמדת רצינית לפלייאוף עליון. אתה יכול להגיד יותר מזה גם. כן. היא יכולה להיות מועמדת בגדול גם למקום הרביעי, היא מתמודדת עם ביתר ירושלים, מכבי נתניה. כן, אבל אתה יודע, קודם כל פלייאוף עליון, אחר כך ממשיכים למשימה הבאה. 30 נקודות. למטרה הבאה. בראון מקבל ולא מצליח לשלוח כדור רוחב. גוטליב עכשיו סוגר על בראון, נשאר עם הכדור הזה ומרחיק את הסכנה. חבצ'י. מרטינס. מורגן. עבירה של בולייביץ'. כדור של קריית שמונה. שווה צהוב. ללכת עם הרגל הקדמית. אבל אתה יודע, אדומים לא אוהבים צהובים. ביי, משאיר את הכדור, תופס עמדה, מחכה לכדור הזה, זה לא מגיע אליו. סער אלי מלך, אנחנו איתך עם החילוף שהולך להתבצע בהפועל תל אביב. כן, אז מי שאמור לצאת זה אלן אושבולט, מי שאמור להיכנס זה דור אלו. חיים סילבס, כמו שאמרתי, גם לא אוהב את פתיחת המחצית השנייה של הקבוצה שלו. מנסה לשנות קצת, מנסה קצת לסדר את זה כדי לשלוט קצת יותר במגרש. אני חושב שסילבס עושה טעות בגלל שהוא מוציא את אושבולט. זה אחד השחקנים ששומרים עליו, שני שחקנים. הוא מהיר מאוד, מסוכן מאוד, ראינו את זה גם בבשר. הוא חוזר מפציעה. אין בעיה, תעמוד אפילו, תעמוד למעלה, שישמרו עליך, שישמרו עליך, ותגרום שלא, איך אומרים, לא ייתנו להם לשחק. השאלה היא קצת אחרת, שהוא מוציא, חיים סילבס, מוציא את החודאי שלו, את אושבולט, נכניס מגן באיזשהו מקום, איך שלא תהיה רוטציה בתוך ההרכב, בתוך נכון, אלה שנמצאים על המגרש. נכון, אני מסכים איתך. אז זה קצת, בוא נשמור על הזהו, ואנחנו יש עוד 20 דקות לשחק. זה בשפה שלכם להרוג את המשחק. בוא נראה מי יהרוג את מי. בוא. אנחנו בתוך השבת, וזהו בן שבת שמוצא את מורגן. לוגסי, מורגן, שוב אל בן שבת. אלו לוחץ. ברטקוס. זיו מורגן, סבאי.
מורגן, סמואל בראון מקבל עכשיו ממורגן, סבאי, עדיין סבאי, נבלם. מרטינס, כהת מול גורפינקן, מוזי, בראון יכול לבעוט ולשלוח את הכדור הזה לקצרין. הוא שמע אותך, הוא בעט, אבל איפה מורידים את הגוף כלפי מטה? זה כדור שאם בועטים אותו בעוצמה הזאת ומורידים את הגוף, זה יכול להיות שער. איזו הרדה נפלאה. כן, סבאי מוריד את זה נהדר. אתה יודע את המילים של השירים של אוהדי הפועל תל אביב? לא יודע? שירים חדשים אלה. פעם הייתי שומע שירים יפים. ועכשיו? אני לא שומע, מפה קשה לשמוע. הייתי בטוח שאני אראה אותך בזמר במסכה באיזשהו יום, ונחכה, אולי בכל זאת נתקן. ימים יגידו. מורגן! כי נעלמת לי לכמה ימים. וואה. שוב מורגן מקבל מרואי קהת, אין אף אחד, ויש שם גם סימון לנבדל, והכדור הזה יהיה של הפועל תל אביב. שעון, רבע שעה לתוספת. ניוקאסל מול ליברפול, היום הזה 7:15, שידור ישיר בחבילת הערוצים שלנו בספורט אחת. 7:15. לא איזה סימני התאוששות בדרבי, ליברפול. סבאי וישראלוב אל הכדור הזה, סבאי מגיע ראשון, שומר על הכדור, ישראלוב שולח רגל, עדיין סבאי, בראון. גורפינקל לא מבטר, מוזי. קהת עם משחק ראש מצוין, מוריד את זה ללוגסי. ידין לוגסי בועט. זה כדור קרן של קריית שמונה. לזה התכוונתי שהפועל תל אביב מזמינה את קריית שמונה. עכשיו גלים גלים לכיוון השער שלה. וזה מסוכן. מה אתה אומר על זה? יפה. טיולים בצפון. זה לא טיולים, זה צפייה מתוך המכונית. יש דרייבין, אתה יודע, פעם היו רואים סרטים בדרייבין. נכון. אז זה רואים כדורגל מתוך המכונית. רון שיין, אנחנו איתך. כן, אז חילוף קודם כל בקריית שמונה. זיו מורגן הולך לצאת ממש בקרוב, והוא מתלונן על כאבים ברגל ימין. מי שיחליף אותו הוא ניר דרורי, וככל שעוברות הדקות ככה המתח עולה בספסל של קריית שמונה, מרגישים את המומנטום, אבל הכדור עדיין לא נכנס. מאמינים, מדרבנים את השחקנים, יאללה תשבו, ככה אומרים להם. רון שיין, תודה רבה לך. יבוא החילוף, דרורי ייכנס לשחק. בראון, כאן ציפולסקי לוחץ. עבירה על סבאי, הכדור של קריית שמונה. גם טייקו הוא לא מציאה גדולה לקריית שמונה, אבל זה יכול להיות הרע במיעוטו, בוודאי, לאור התוצאה כשנותרו עוד 13 דקות לפני התוספת. אבל לא אמרת לגבי הפועל תל אביב. הפועל תל אביב זה... במקרה של טייקו. אמרת, גם משאיר, טקו. משאיר אותה בצרות. שולח אותה, כן, עם צרות. ברור. וניצחון בהחלט נותן להעביר טוב. כמובן, בכפוף לתוצאות של נס ציונה, של מכבי בני ריינה. לוגסי. כהת. מצב עם רגל שמאל, מהצד השמאלי, מפה. עם פלש כזה, עוד 20 כדור לא ילכו לרשת.
מורגן יוצא, טרורי במקומו. אתה יודע מה זה מורגן בגרמנית? מחר. טומורו, כן. מחר. מניאנה. אבל מורגן זה בוקר שיהיה. לא, גודמור. אז זה מורגן זה בוקר. לוגסי רוצה צהריים טובים, אבל הוא לא מסיק. זה כדור קרן של קריית שמונה. נשמע הצלה גדולה. אין ספק. אם הייתי לומד ממך גרמנית או יידיש, אני לא יודע עדיין הייתי מגיע. דוד מורגן לך. כדור קרן של קריית שמונה. מוזי אל כדור הקרן. כל האדומים בתוך הרחבה, כמעט גם כל הלבנים, להוציא את בראון ואת בן שבת שנשאר מאחור. ועכשיו אין למי למסור, אז רק צריך להרחיק. דאו דרורי. תראה מה שהולך פה. כל 20 השחקנים בצד של הפועל. זאת תהיה תמונת המשחק הזה עד השריקה האחרונה. מוזי עכשיו מנסה להגביע. אייבנדר. כדור חוץ של הלבנים מקריית שמונה. יש מתח גדול מאוד. גם בקהל אתה שמת לב שאוהדי הפועל תל אביב ממול. כן, מתוחים. מאוד. 10 דקות. איתי בן שבת. דרורי מסמן שהוא רוצה. בן שבת הולך על החבר שלו לעורף חפשי. מוזי. קהת. מוזי. כדור קרן. אייבנדר מסמן. גם ככה השבוע הוא החסיר קצת אימונים בגלל מחלה. ועכשיו הוא תופס את המפסעה. אנחנו בוחרים את השחקן המנצח באפליקציה של ספורט אחת, תוכלו לזכות בפרסים. קורסאות הטלוויזיה מהנוחות בעולם. אמריקן קומפורט. מכבי 7-9, בירה חזקה, בדיוק במידה. גוטליב קפטן, אייבנדר בחוץ. למקי נכנס במקומו. גם סניור נכנס במקומו של בולייביץ'. ובאמצע הדקה ה-82, קריית שמונה מחפשת שוויון. נשמע, שיחק יפה מאוד, בולייביץ'. כן? שיחק יפה מאוד. יש לו הרבה טכניקה, מהירות. שחקן שנלחם על המגרש. עומר סניור נכנס במקומו. סניור בן 19, הופעה 30 שלו בליגת העל. סיבאי לא מצליח למצוא את הנתיב הנכון לעבר השער. דרורי. גורפינקל מוריד את זה לגנם. כמו כל שחקני הקו הקדמי של הפועל תל אביב, פחות פעיל במחצית השנייה. ברטקוס. דרורי. מרטינס. דרורי. מרטינס. בן שבת. חפשי. לא, זה לא הולך לחפשי. הולך לעבר המגן הימני. נמצא שם בעמדה הזאת. קהת.
מרטינס, קהת, מרטינס, בן שבת. דרורי. מוזי. יש שריקה, יש עבירה, יש כדור חופשי להפועל קריית שמונה. כן, העבירה היא של גורפינקל. מצב מסוכן מאוד. הכדור הזה עושה דרכו פנימה, ואין שער ואין שוויון. יש סימון לנבדל. מיד גם הכוון וגם עידן לייבה, שניהם יחד מסמנים על נבדל. אנחנו רואים את זה כאן, סופר נבדל. נכון? נכון, שבירו לא מגיע מאחור אל הכדור הזה, אלא עומד בעמדת נבדל לפני ההסתה אליו. כן. גם הזווית הלא נוחה הזאת תבהיר שהיה כאן נבדל. הוא עשה צעד אחד מיותר. אבל זה כדור, ידענו שזה כדור מאוד מסוכן. הגבעה מהצד. יש בתוך המשימה הזאת של הפועל תל אביב להגן על ה-1-0 חבר'ה צעירים, את סניור, את קנציפולסקי, את למקין, את אור ישראלוב, שחקנים שעוד שיחקו בנוער של הפועל תל אביב, זה יפה. בטח עוד שרחתי מישהו. מוזי, בן שבת, דרורי, תגע בקנציפולסקי, אבל יש מי שמציל את הפועל תל אביב מקרן. דרורי עם כדור החוץ, לוגסי, סיבוב טוב, ההמשך פחות. מרטינס, קהת, עוד כדור קרן. איזה לחץ. איזה לחץ נמצא האיש הזה, סלובודן דראפיץ', ששילם מחיר יקר על ה-6-0 מול הפועל באר שבע כשהיה מאמן הפועל תל אביב. הנה עכשיו הוא מקבל שוב את הפועל תל אביב על הראש. זה ממש על הראש. קבוצה שמתרחקת לו מחוף המבטחים. כדור הקרן. זה בא עם מטה. יש שם נגיעת יד שיהיה אומר. בוא נראה. השאלה מה הוא מחליט לגבי יד צמודה. תכף תראה יד צמודה. או יד. זה יד של 100%. זה או הוא יחליט. זה יד של 100%. זה לא צמודה. זה לא צמודה, לגמרי לא צמודה. לא אמרתי שלגמרי. לפני עבר אמרתי לך שנגיעת יד. עבר בודק, המשחק הזה נעצר, אנחנו בפנדל, בבדיקה. כן, השאלה מה הם יחליטו. עידן לייבה עדיין לא מחדש את המשחק. כמובן שהעניינים ככה בקו רתיחה, בעלייה. והסתיימה הבדיקה. למרות מה שאתם רואים עכשיו, עבר טוען שהיד הזאת מספיק צמודה כדי שלא יהיה פנדל, ולכן קריית שמונה לא מקבל את פנדל. המשחק הזה כבר חודש. כאן הם כבר מוציא את הפועל תל אביב, אולי כדי לעשות 2-0 ולתת חותמת לניצחון הזה של הפועל תל אביב. עדיין גנם המבשל עכשיו לבד לחוץ. ك
קייס גאנם יכול היה להיות גיבור המשחק הזה עם שער ובישול, אבל ברגע האחרון הריכוז או הדיוק וואו, מה שהולך לנו בדקות האלה. עדיין קירת שמונה מחפשת את השוויון, דקה וחצי לפני התוספת, סבאי. לוגסי מאבד, והפועל תל אביב יוצאת להתקפה. קהת. דרורי. חמישה שחקנים בלבן בתוך הרחבה. זה נעדף החוצה. ועכשיו חפשי, מרטינס, דרורי, קהת, זה נגמר בהתקפה הזאת. דקה 90. השאלה פה רק כמה זמן השופט יוסיף. דרורי, לוגסי, דרורי. מאמן שלא ניצח אף משחק עם הפועל תל אביב. הולך חיים סילבס להיות מאמן שלא הפסיד אף משחק בהפועל תל אביב. אם כמובן הוא ינצח את המשחק הזה, כן? חמש תוצאות תיקו וניצחון אחד. עד עכשיו האחוזים שלו לא היו מי יודע מה. לדראפיץ' היו אחוזים יותר טובים מאשר לסילבס. אבל היום הזה, על הגב של דראפיץ', כנראה שחיים סילבס, כנראה, בואו נחכה, בואו נחכה. יש עוד שש דקות, קצת פחות, לסיום המשחק. יש את זובס. ככל שמתחיל להיות קר כאן בצפון בקריית שמונה, כך בדיוק חם על המגרש. סניור. נבלם. מרטינס אחורנית אל בן שבת. מוזי. חפצ'י, סמואל בראון, מוזי, סבאי מחכה לכדור, שבירו מתחנן לכדור, בראון רואה אותם, אבל מאבד. בן שבת נוגח, זובס יוצא מצוין. עד עכשיו בעל הבית ברחבה זובס. בגיל 32 חוזר הליטאי הזה לכדורגל הישראלי אחרי ליגה שנייה בטורקיה וקצת קצת ממש קצת בפורטוגל. הוא עושה עבודה נהדרת. מרטינס, לוגסי, בן שבת מוצא את מוזי, מוזי רוצה את לוגסי, קהת, לוגסי מאבד, ועכשיו
זה ברטקוס מול גנאים, וגנאים, אוי אוי אוי, איזה עבודה נהדרת של מוזי, מונעת מהפועל תל אביב, 2-0 והרבה תפוקות לב, מונעת בשניות האחרונות. הוא לא האמין שיש איזה שחקן שרץ אחריו. הוא לא שם לב לזה, שים לב. כן, בעינות של אנטיות הוא חושב שהוא הולך לעשות שער קל. שלוש דקות וחצי בתוך התוספת. תראה, קרן להפועל, הפועל לא רוצה להרים את הכדור. לאן? מה היא ממהרת? למה לה? מה בוער לה? סלובודן דראפיץ' צריך להתכונן כבר למשחק בדוחה מול בני סכנין במחזור הבא, אחר כך לקבוצה מאוד מאוד מוכרת לו, הוא יערך אותה כאן, את מכבי נתניה, ואז ייסע לבאר שבע. התחתית כולה מקבלת גוון אחר עם הניצחון הזה של הפועל תל אביב, אם יהיה כמובן. דרורי עמדו של למקין נעדף, יוצא, יהיה של האדומים. גנם סניור. גבירותיי ורבותיי, אנחנו בדקה האחרונה של המשחק. יכול להיות שאותו שער בודד של אושבול בדקה ה-16 חורץ את גורל המפגש הזה, מחמיר את מצבה של קריית שמונה ומשפר מאוד את סיכויי ההישרדות של הפועל תל אביב. שחצתה בין שתי הקבוצות האלה, מכבי בני ריינה מיד אחרינו כאן בשידור מול מכבי נתניה. ושנייה בעוד שנייה, והכדור הזה יש על הפועל תל אביב, ואני חושב שכדאי לנו לעלות את הטבלה כדי לראות שוב את הזינוק של הפועל תל אביב מ-21 נקודות ל-24 נקודות, עם מבט ככה פסילה, פסילה נקרא לזה, לעבר המקום השישי שבו נמצאת הפועל ירושלים. ראי דראפיץ' חיכה לטלפון הזה, אבל לא חיכה למשחק הזה. הוא ייתן להתקפה להסתיים וכנראה ישרוק לסוף. המסרוקית בפה, אינן לייבה סוגר את המשחק, קבוצת החוץ הגרועה ביותר בליגה, הפועל תל אביב, שניצחה בעונה הזאת רק את מכבי נתניה, וזה היה אי שם בספטמבר, אולי באוגוסט, חוזרת לנצח, ואחרי כמה זה 5 חודשים, מנצחת בחוץ, ועושה צעד משמעותי במאבק ההישרדות שלה,